העבירה של רוג'רס. כן, ומולי קצד. כן, מולי קצורין החליף את ווין פרימן בגינדין. כנראה שהוא נוכח לדעת שווין פרימן היום לא יציג את היכולת הטובה שלו. זה היה גינדין, מספר 8, יריב גינדין בן 20, מטר ו-80. האיש ששומר עכשיו על דראז'אן פטרוביץ'. ווין פרימן נמכן על הספסל, לא מסיבת עבירות, פשוט מסיבה של משחק לא טוב. בהחלט, פשוט מסיבה של משחק לא טוב, ויכול מאוד להיות שגם מנסים לשמור על דראז'אן קצת יותר חזק. ראינו פה עבירה של גינדין על דראז'אן פטרוביץ'. כן, וכאן אנחנו רואים איך גינדין תופס את פטרוביץ', מנסה למנוע ממנו לקבל את הכדור. יורנטה מספר 4 עכשיו לזכות ריאל מדריד. איזה סיפור עשתה כאן ריאל מדריד בגליל. הנה עוד סל של פטרוביץ', כמה יש לפטרוביץ'? לא, אין סל מסמן השופט. בואו נראה את ההילוך החוזר, מה קרה כאן. כן, עבירה של ווין פרימן לפני הזריקה, והכדור יוצא מהצד. לזכות מדריד, אם כן, פטרוביץ' עכשיו עם הכדור. אל מרטין, יש שם עבירה של ווין פרימן. כן, אורי, אנחנו רואים את הבעיה האמיתית של גליל עליון. גליל עליון ידועה השנה במשחק הלא יציב שלה. היא קבוצה יוצאת מהכלל מבחינת המצ'אפ שלה, מבחינת השחקנים שעומדים לרשותה. אבל יש לה קטעים, יש לה משחקים שהיא לא יציבה, וזהו אחד המשחקים שלה. היא יכולה לנצח את צרפת בצרפת ולהפסיד לירושלים בירושלים. והיום היא מציגה את אחד המשחקים הכושלים שלה להחזבת האוהדים הרבים שלה. כן, אנטוניו מרטין, כלא עכשיו כמה יש לאנטוניו מרטין, 8 נקודות. 68-43, 9 דקות, 40 שניות לסיום המשחק הזה. כל כך רצו כאן משחק טוב מול ריאל מדריד בגליל. מקבלים משחק טוב של ריאל מדריד. ברד ליף עכשיו, כלא 68-45. אם הגליל לא יעשו משהו, ילחצו ויחטפו כדורים, אין להם שום סיכוי לצמצם את ההפרש, אולי לנסות להשוות אותו. עמי ביריוקוב, מחצית שנייה טובה של הבחור הזה, יש לו 16 נקודות, היו לו רק 6 במחצית הראשונה, 10 נוספות בשנייה. אתה יודע, אם נעשה מתמטיקה פשוטה, הם קלעו עד עכשיו הגליל העליון 14 נקודות, אין שום סיכוי כנראה שהם יגיעו לאיזשהו תוצאת שוויונית. אולי כן, אולי יקרה משהו. ריאל מדריד, קבוצה מנוסה כל כך. עד עכשיו עם שני ניצחונות בגביע מחזיקות הגביע. ניצחה בביתה את קזרטה, ניצחה בביתה את שולה, במשחק שקול מאוד, 69-62. גליל עליון, ניצחון חוץ יפה מאוד בשולה, הפסד בקזרטה בשש נקודות, מה שהביא הרבה אופטימיות לקראת משחק הערב. עכשיו רוג'רס וכדור חוזר של אנטוניו מרטין. שוב, מלוביק עכשיו על כדור חוזר. ווין פרימן אל ברד ליף. כן, זה מה שהגליל צריכה. זה בדיוק מה שהגליל צריכה, לרוץ, לקלוע במהירות ולנסות לצמצם את ההפרש. כן, אבל 8 דקות 36 בלבד לסיום המשחק הזה, 70-49. זה נראה קשה, קשה מאוד. הנה כדור חוזר של מדריד. יש לגליל בעיה גם בכדורים החוזרים. יש להם בעיה בכדורים החוזרים, אבל הם לא מפסידים את המשחק בהגנה, הם מפסידים אותו בהתקפה. רוג'רס עכשיו. כמה יש לרוג'רס עד עכשיו? 13 נקודות. לא כל כך מרוצים בספרד, במדריד, מהיכולת של ג'וני רוג'רס. היום הוא לא רע בכלל. הוא לא רע, אבל הוא פורוורד. פאוור פורוורד, היום הוא קולע את הנקודות שלו, הוא לא קולע מעל הממוצע. ריאל מדריד, הנה. יש שם עבירה עכשיו, העבירה היא של אור גורן. על דראז'אן פטרוביץ'. נבוא לידינו מאמני הגליל צועקים ריבאונד. לא הולך, הכדורים החוזרים לידיים של הספרדים. הנה עבירה של אור גורן על פטרוביץ'. כן, והוא ממשיך לעשות מה שהוא רוצה פטרוביץ' במשחק הזה. ...75-51, עוד 7 דקות, 58 שניות לסיום המשחק הזה. דראז'אן פטרוביץ' עם כמה? עם 32 נקודות.
עבור גורן. וברד ליף סל נחשב, וגם עבירה. העבירה היא של ביריוקוב. הנה העבירה, והסל של ברד ליף. יכול להשלים שלוש בהתקפה הזאת. ברד ליף משחק הרבה יותר טוב מהמחצית הראשונה, הוא עושה את הסלים שהוא צריך, מקבל עליהם עבירות, הוא בהחלט משחק מצוין במחצית הזאת, אבל הוא לבד לא יוכל לנצח את המשחק. ברד ליף עם 17 נקודות עד עכשיו. 7 דקות 40 שניות לסיום המשחק הזה, 75-54 לזכות ריאל מדריד. יתרון מוחץ. במחצית היה 39-31 לזכות מדריד, אבל פתיחה יוצאת מן הכלל של ריאל במחצית השנייה הביאה לה את היתרון הגדול. מלוביק על כדור חוזר, יש שם עבירה של אנטוניו מרטין. כן, אנטוניו מרטין היום אנחנו רואים מחטיא הרבה מאוד מתחת לסלים. זה רק מוכיח שהגליל שוב את העבודה בהגנה עושה לא רע, אבל בהתקפה היא לא מצליחה. כן, אנטוניו מרטין חוזר לשחק לאחר פציעה של 4 חודשים. שיחק לפני שבוע במדריד את המשחק הראשון לאחר הפציעה, זהו המשחק השני שלו לאחר הפציעה. אחיו פרננדו נשאר במדריד. כן, הספרדים טענו שהליגה חשובה להם אולי אפילו יותר מהגביע אירופה, והם השאירו את אחיו למרות שהוא פצוע בגב ואולי יכול היה לשחק היום, השאירו אותו בבית שיחלים לגמרי לקראת משחקי הליגה. ריאל מדריד במקום השני בשלב הזה בליגה הספרדית, ברצלונה האלופה מובילה שם ביתרון של 3. 7 דקות 3 שניות לסיום המשחק הזה. עכשיו אנטוניו מרטין, העבירה היא של סטיב מלוביק. 75-54 ריאל מדריד. כן, שוב מרטין מקבל את הכדורים מתחת לסלים, קשה לעצור אותו, הוא לא מצליח אמנם לקלוע, אבל את העבירה הוא קיבל והוא יקלה מהקו. אנטוניו מרטין בן 22, 2 מטרים ו8, 25 הופעות בנבחרת. שחקן חזק מאוד, יעיל מאוד. משחקו דומה מאוד למשחק של אחיו, הוא רק קצת יותר גבוה ויותר צעיר, ויכול מאוד להיות שהוא אפילו יעלה על אחיו מבחינת יכולת שלו בכדורסל. 76-54, ריאל מדריד כאן בגליל, הקבוצה ששיחקה כל כך הרבה פעמים נגד מכבי תל אביב, מלמדת עכשיו את הצפון מי היא ריאל מדריד. ולא במשחק גדול, אורי. זוהי עבירה רביעית של אנטוניו מרטין. שלב כל כך מאוחר, כל כך מאוחר, מיכה. כן, כמו שאמרתי קודם לכן, האימור של המאמנים של ריאל בהחלט הצליח. שמרו אישית חזק מאוד פיזית את הגליל. לא נתנו להם להגיע למצבי קליעה, והם מצליחים לסיים את המגרש עם כל השחקנים שלהם. ריאל מדריד עוד עכשיו שיחקה עם 6 שחקנים בלבד. מספר 13 שנכנס הוא קרגול. פפ קרגול בן 20, 2 מטרים ו4. טרי מרטין על הקו, כמה יש לטרי מרטין, בואו נראה. 14 נקודות עד עכשיו. המועדון הזה בלבן, ריאל מדריד, 7 פעמים אלופי אירופה, פעם אחת תואר המחזיקות, 3 פעמים תואר בן יבשתי, 25 פעמים אלופי ספרד, 20 פעמים גביע ספרד, וגביע קוראץ' בשנה שעברה. והגליל לוחצים כל המגרש, מנסים לעשות משהו. 77-56, 6 דקות 38 שניות לסיום המשחק הזה. הנה איבוד כדור, עכשיו אור גורן יכול לרוץ קדימה. עדיין אור גורן, אבל עכשיו ורוג'רס על כדור חוזר, ונדמה לי שההתקפה הזו מלמדת על מה שמתרחש כאן הערב, כל כך הרבה ניסיונות כושלים של גליל עליון. במהלך המחצית הראשונה היה לגליל הזדמנויות לא מעטות לעלות ליתרון, אבל איבודי כדור פעם אחר פעם מנעו זאת ממנה. עכשיו פרימן. 77-58, 6 דקות ו4 שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. יורנט לחץ חזק מאוד עכשיו של פרימן על פטרוביץ'.
הנה רוג'רס, עכשיו פטרוביץ'. אתה יכול ללחוץ ואתה יכול ללחוץ, אבל זאת ריאל מדריד וזהו פטרוביץ'. נכון, אם הוא מקבל את הכדור במצב קליעה ואף אחד לא נמצא לידו, אז אתה יכול לרשום שתי נקודות בטופס. שוב כדור חוזר של ריאל מדריד, של רוג'רס במקרה הזה, ויורנטה עכשיו רץ קדימה. 79-58, וויין פרימן. השעון רץ מהר מאוד עבור הגליל עכשיו. הרבה יותר מדי. הנה פרימן, סל לשלוש, סל ראשון שלו לשלוש במשחק. כמה יש לו? 14 נקודות עד עכשיו. במחצית הראשונה קלה שלוש בלבד. בוא נדבר על פטרוביץ', 36 נקודות, 65 אחוזי הצלחה. כן, פטרוביץ', שחקן גדול, ללא שום ספק, הוא מוביל בליגה האיטלקית בקליות... ספרדית. בליגה הספרדית, בהחלט. הוא קולע 28 בממוצע למשחק, הוא מוסר 4 אסיסטים למשחק, והוא מקום שלישי בליגה הספרדית בקליעה של 3 נקודות. ארבע דקות, 29. כדור חוזר של קרגול. נקודות ראשונות לבחור הזה במשחק, הוא היה בחמישייה שפתחה עבור ריאל מדריד. כן, הם שיחקו לאט מדי, ואז הוא עשה את החילוף עם יורנטה, על מנת שהקבוצה תתחיל לרוץ קצת. וזה הצליח, וזה הצליח, הצליח מאוד. בהחלט הצליח. כן. הקהל על הרגליים חוגג, הדבעה של מרטין, טרי מרטין, 83-66 עכשיו. עוד 3 דקות 59. וקרגול מן העבר השני מהסיס של ביריוקוב. לא מצליחים בלחץ, לא מצליחים. אומנם מכניסים ללחץ את מובילי הכדור, אבל הגבוהים מקבלים את הכדורים ומסיימים אותם בסלים. אין אף אחד בגליל, מיכה, כבר לא חושב על משהו אחר חוץ מהפסד כאן מול ריאל מדריד. רציתם כאן בגליל את פטרוביץ', קיבלתם אותו, ועוד איך קיבלתם אותו? כן, האמת היא שמאינפורמציה שהייתה לנו, מאמני הגליל אמרו לנו שהבעיה שלהם תהיה בריוקוב, כי פטרוביץ' ממילא יקלה את הנקודות שלו, אבל נראה שזה היה אימור לא כל כך מוצלח, היות ופטרוביץ' קולע גם את הנקודות של בריוקוב היום. כן, ותוסיף לזה אין ספור אסיסטים כאן, פשוט הצגה גדולה מאוד של הבחור הזה. 85-66. 3 דקות 39 לסיום המשחק הזה. טרי מרטין על הקף שם. כן, למשחק נכנס עכשיו אבי מזרחי במקום סטיב מלוביק. אבי הוא שחקן גבוה, משחק סנטר, ומה הוא יכול לעזור? נראה בשלוש דקות שנשארו. שוב מדריד עם הכדור, הנה רוג'רס שם, עכשיו יורנטה, בשורות ריאל מדריד נכנס עכשיו מספר 12, ויז'לוגוס, אנריקה ויז'לוגוס, בחור צעיר בן 22, 1.96 מטר, הנה פטרוביץ' שם על הקו. אם כן, ויז'לוגוס, הבחור הזה, שחקן צעיר שמנבאים לו הרבה במדריד. אומרים שהוא עושה שם מבצעים יוצאים מן הכלל באולם במדריד, מלהיב את הקהל. מספר 12 בשורות ריאל מדריד. נכנס רק עכשיו, זהו השחקן השמיני שמשתפת כאן מדריד במשחק. הנה הוא. כן, ונראה לי שהחילופים האלה מורים על כך שבשביל ריאל מדריד המשחק בעצם נגמר. ככה זה נראה, 3 דקות, 19 נקודות הפרש, והם מרשים לעצמם להכניס את השחקנים שיקבלו ניסיון עכשיו. וויין פרימן, כמה יש לוויין פרימן? 16 נקודות, 46 אחוזי הצלחה לוויין פרימן במשחק הזה, 87-70. דראז'ן פטרוביץ' מאבד כדור. כן, כמו שאמרתי אורי, הם מצליחים להכניס את מובילי הכדור ללחץ, הפעם זה הסתיים בהעברת כדור לגליל, אבל רוב ההתקפות מתקיימות בסל. התקפות של מדריד כמובן עכשיו, וברד ליף מצמצם עוד מעט, 87-72. גליל משחקת עכשיו נגד תבוסה.
לא יותר מזה, עוד 2 דקות 43 שניות, 87-72. והנה עוד חילוף, שוב פרימן יורד על הספסל, חוזר לשחק יריב גינדין. וזהו חילוף נוסף לשחקן צעיר שיקבל ניסיון. כן, זה עבירה חמישית של ווין פרימן, מיכה. לא שמנו לב, לא ספרנו לו את העבירות. קצת איבד חשיבות העניין הזה, ווין פרימן על הספסל. סיים את המשחק עם 16 נקודות, ווין פרימן. רובן במחצית שנייה, רובן בשלב מאוד מאוד חסר משמעות. עבירה היא של מספר 12, ויז'ה לוגוס. ברד ליף ילך אל הקו. אחת ועוד אחת היו לו, אחת ראשונה לא טובה, לכדור שוב של פטרוביץ' והחברים הטובים ממדריד. יורנטה. הנה ויז'ה לוגוס. אתם רואים על מה דיברתי? אלה הדברים שעושה הבחור הזה, מרים את הקהל במדריד לא פעם, בין 22. בהחלט יוצא מהכלל. הנה, ככה זה. מצד השני, מרטין קולע לשלוש. 90-75, 15 נקודות יתרון, בדיוק שתי דקות וחמש שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. עכשיו רוג'רס, קרגול. הם שוברים את ההגנה הלוחצת בצורה יוצאת מהכלל, ב-2-3 מסירות בקרוס. הם עוברים את החצי ומגיעים למצב של התקפה מסודרת נגד הגליל. דקה 50 עכשיו לסיום המשחק הזה, ופטרוביץ' מחטיא אבל הכדור החוזר של הלבנים. יורנטה מחזיר את הכדור לויז'ה לוגוס. אור גורן קטה חוץ, ריאל מדריד. כן, כמה זה מתסכל עכשיו, וכמה דקה וחצי לסוף, אתה צריך ללחוץ. אתה יודע שאין לך סיכוי לעשות כמעט שום דבר, ואתה עייף, אין לך כוח לעשות את זה. כן, כל מה שאפשר לעשות זה לסיים את המשחק בהרגשה קצת יותר טובה. 92-75, רוג'רס עם 15 נקודות. מרטין עכשיו עוד דקה 16, הנה גינדין, האיש החליף את ווין פרימן. אור גורן בעוד החטאה אחת בסדרה ארוכה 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 של החטאות. ליף ניסה משהו, עכשיו יורנטה, אל רוג'רס ומזרחי על כדור חוזר. גינדין ועוד ליף, העבירה היא של דראז'אן פטרוביץ', שזו העבירה הרביעית של פטרוביץ'. כן, העבירה הרביעית של דראז'אן פטרוביץ'. יכול היה להיות בשורה טובה העבירה הרביעית לפטרוביץ', אבל כשנותרו 56 שניות, אם זה היה 56 שניות לחצי, היה נראה אחרת אולי. כן. ברד ליף, כמה יש לברד ליף? 19 נקודות. לא, 22 נקודות, סליחה. 22 נקודות. כן, ברד ליף הוא שחקן יציב. חורף קיץ הוא קולע את הנקודות שלו. הבעיה זה עם שאר השחקנים. חוסר היציבות שלהם בהחלט פוגע היום במשחק של הקבוצה. אם צריך לשים את האצבע, נדמה לי שהמחצית הראשונה של ווין פרימן היא סיבה גדולה גדולה למה שקרה כאן במשחק הזה. כן, בהחלט צודק אורי. ווין פרימן הוא הברומטר של הקבוצה, הוא משחק טוב, הם יכולים לנצח כל קבוצה, גם באירופה. הוא משחק רע, קשה להם מאוד לנצח את הפועל ירושלים. וגינדי עכשיו, גינדין עם הכדור אל מרטין. יותר עם מרטין בסל שני לשלוש. 92-79, עוד 32 שניות לסיום המשחק הזה. ואור גורן עם הכדור עכשיו. ברד ליף אל גינדין, עוד 17 שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. טרי מרטין. מסיים את המשחק יפה מאוד טרי מרטין, יש לו 28 נקודות, 76% הצלחה. מי שמספק השחקן הטוב של הגליל היום, אבל פטרוביץ' מחטיא, הנה שנייה האחרונה וזהו. נגמר המשחק הזה. מה לומר, מיכה? אכזבה גדולה בגליל, נכון? כן, אפשר להגיד שהביאו את הסוס עד לשוקת, אבל לשתות, אי אפשר להכריח אותו לשתות. זה היה צ'אנס לא רגיל בשביל הגליל לנסות לנצח בבית, ואולי איזשהו סיכוי לעלות לחצי גמר. הם לא הצליחו לעשות את זה, האימור לא הצליח. האימור של הספרדים לעומת זאת, שהם שיחקו מההתחלה שמירה אישית חזקה, ללא פחד מהעבירות של הגבוהים שלהם, בהחלט הצליחה.
הם מנצחים את המשחק בקלות יחסית. בוא נראה קצת על כל הנקודות. כמובן פטרוביץ', כמה הוא סיים את המשחק? עם 39 נקודות. דראז'ן פטרוביץ', איזה שחקן, איזה שחקן דראז'ן פטרוביץ'. בריוקוב עם 16 נקודות לסובייטים, לספרדים כמובן. 15 נקודות לרוג'רס. ומרטין עם 12 נקודות. בוא נראה מי הקלה הבולט בשורות גליל עליון. מרטין עם 28 נקודות. בוא נעבור אל ניסים קיוויטי, הוא נמצא עם גיבור המשחק, כמובן, כמובן. דראז'ן פטרוביץ', ניסים, בבקשה. Razan, it was much easier than you thought. Not easy, because we know that Kapel Galilani were a good team, second in Israel after Maccabi, and we are very hard to prepare for this game. And we play, it's the best game in last 2 months, a game of Real Madrid, and we are playing very good tonight. שאלתי את דראז'ן פטרוביץ' אם המשחק הזה היה יותר קל מציפה, והוא אומר שלא, זה דווקא היה משחק קשה, אבל המשחק הטוב ביותר של ריאל מדריד בחודשיים האחרונים, והם ידעו שגליל עליון קבוצה טובה. But it was different than Maccabi Tel Aviv and Maccabi all together. Yes, it's different. Maccabi is the best team in Israel. Maybe this year take a European Cup. I think that they play in final with Barcelona. And I hope so that Maccabi win the game. וביחס למכבי תל אביב, כמובן שזה היה שונה כאן מהמשחקים שלו עם מכבי תל אביב. הוא חושב שמכבי תל אביב תעפיל אולי לגמר עם ברצלונה בגביע אירופה לאלופות. And how about you stay here? Did you enjoy staying here in the north of Israel? Yes, I enjoy it here. It's very nice. This is my first time that I stay here in the north of Israel. I many times been in Tel Aviv. And play against Maccabi and Hapoel, but this is first time and it's very nice. Thank you very much, Razan, and all the best in the cup. Bye bye. וכן, ביחס לשהות שלו כאן בצפון ישראל, הוא נהנה מאוד מהשהות כאן, ואנחנו החלנו לו הצלחה ולקבוצה ריאל מדריד. ועכשיו אנחנו מחכים למוליק צורן, אז אולי בינתיים נחזור אל אורי לוי בעמדת השידור. כן, תודה ניסים. החברים במכבי תל אביב בוודאי לא שמעו את האיחולים של דראז'ן. הם ברגעים האלה צריכים להיות כבר במוסקבה לקראת יום חמישי, החגיגה הגדולה של השבוע, צסקה. כן, חגיגה בגליל הייתה חגיגה גדולה, חגיגה של כדורסל טוב. ראינו כאן קבוצה גדולה, ריאל מדריד. ראינו כאן שחקן גדול, דראז'ן פטרוביץ', ובואו נשמע מה חושב המאמן המקומי, מולי קצורין, על המשחק שהיה. ניסים, בבקשה. להתבטא בצורה בוטה, הרי הגליל הולידו אכבר היום. הגליל לא הולידו אכבר, אני חושב שאתה קצת מגזים בהכרזה הזאת. אנחנו עלינו למשחק מטרה לנצח, כמו שאנחנו עולים בכל משחק. לצערי שיחקנו לא טוב היום, אפילו רע מאוד הייתי אומר. ריאל לא שיחקה משחק גדול, אבל ניצלה הרבה שגיאות שלנו בסוף המחצית השנייה, ואז במשחק צמוד הם ברחו ליתרון של 8 נקודות. ובתחילת המחצית השנייה הם פשוט ניצלו אחוז קליעה גבוה שלהם במספר התקפות ראשונות, ואז הם עלו להפרש של 20 נקודות בשלב מוקדם יחסית במשחק, ואז זה פשוט אפשר להם לפנות את השטח לפטרוביץ' וכל מה שנשאר לו לעשות, לשחק אחד על אחד עד סוף המשחק, ואת זה כיודעו הוא עושה אולי הכי טוב באירופה. מולי, מה לא תפקד בקבוצה שלכם? אני חושב שההתקפה, אנחנו קלענו באחוז מחריד, אני חושב, בשבילנו במשחק בית. כאשר הכדור לא נכנס לסל, אז פשוט אין מה לעשות, אולי... אני לא יודע אם זה דווקא חוסר מזל, אולי מספר שחקנים... אולי מורה בימה, אולי הפחד מהיריב הזה? קשה להגיד, אתה מדבר איתי 2-3 דקות אחרי המשחק, קשה מיד להגיד סיבה מדויקת, אבל בהחלט שהקבוצה שיחקה רע מאוד היום. אני מאוד מצטער שאנחנו החזבנו פה את כל אלפי אוהדים שלנו. אני מקווה שנשתפר בשבוע הבא. תודה רבה, מולי. תודה לכם. כן... תודה רבה לניסים קיוויטי. מה בשבוע הבא? בשבוע הבא תהיה כאן קזרטה. לא פחות קשה, קזרטה עם אוסקר שמיט, שחקן גדול מאוד, עוד אחד מן הגדולים של אירופה שיבוא לך. אם כן, זהו, עד כאן הסיפור של היום בגליל. 92-82, לזכות ריאל מדריד, ניצחון יפה מאוד כאן בגליל העליון. תודה מיוחדת לאנשי קשר פיקוד צפון שעזרו בהעברת השידור הזה מן הגליל, ולאנשי בזק על המאמץ בהקמת הקווים.
זהו, עד כאן, זה היה שידור ראשון שלנו בכפר בלום. נהננו להיות כאן, נהננו לראות את פטרוביץ', את ריאל מדריד, גם את גליל עליון, ואני מחזיר את השידור לאולפן בירושלים.